עד שבא הגורל ולקח אותה ממני. עד שבא כי מתחתון ועד הנגב מאוד מנבון ירוצה בה. כי מתחתון ועד הנגב מאוד מנבון ירוצה בה. ערב טוב, קהל נכבד. אני באולם הזה, אני רואה משפחה מורחבת מאוד, לפחות של חתן המסיבה, של חיים חפר, משפחת הלוחמים ומשפחת הקוראים שלו וידידים, ויש לו הרבה ידידים. ברוכים הבאים לערב לחיים חפר, וברוכים המציצים בבית במסיבה המתולבזת לכבודו באולם צפתא תל אביב. אני אנסה מאוד להיות אובייקטיבי הערב, אבל אני לא חושב שזה ילך לי. משום שחיים הוא חבר טוב, ומשום שעשינו חתיכת דרך יחד בשנות נעורינו היפות והמתרחקות. בשנות התום והאמונה של הפלמח היינו שותפים לאידיאלים ולמעשים שלגבי חשיבותם לא היו לי שום ספקות בזמנו. מתוך ענווה שהוציאה את שמותינו לתהילה, כידוע, אני לא אמנה את הפעולות הנועזות שבהן השתתפנו. תרנגולות וביצים שסחבנו מעלול של קיסריה, בליל ציפייה לאוניית מעפילים שצריכה הייתה להגיע, והדברים ידועים ורשומים בספרי היסטוריה כגון ספר עלול של התנועה הקיבוצית. משותפות לאידיאלים עברנו לאחר קום המדינה, כמו כולם, לשותפות בעסקים רווחיים. ילקוט הכזבים, מי שזוכר, היו זמנים בהיכל התרבות, תל אביב הקטנה בגני התערוכה, הצגות במועדון התיאטרון, ותוכניות סטיריות ומשעשות לפעמים, בתיאטרון החמם שהקמנו ביפו. וזה רק בעצם, זה רק חלק מהדברים שעשינו יחד, ושאין לנו מה להתבייש בהם. עשינו גם דברים שנאמר לא היה מזיק להתבייש בהם, אבל לא חושב שזה לשידור. אני זוכר ליל ירח אחד על הגג של חיים חפר ברחוב גוטליב 2, נדמה לי, כן. מה היה שמה של ה... לא, של הבלדה שקראנו. איזה קריאה שזו הייתה. לא, באמת, כל אחד קרא קטע, איזה קטעים. ממש היה יופי. טוב, הערב הזה בכל זאת מוקדש לחיים חפר, ולא למעללים של שנינו. והמסיבה הזאת היא באמת לכבודו, ואני מאוד רוצה להתחיל אותה, לפחות באווירה כלשהי של מסיבה, וחיים, בוא תשתה איתי כוס בשביל להתחיל את זה בטון הנכון, כמו בימים ההם לחיי הסוסים שהוציאו את עם ישראל מהבוס. אנחנו באמת האמנו בזה פעם, איזה סוסים תמימים שהיינו. סוסים, היום הטרקטור של הורוביץ לא יוציא אותנו מהבוס. אני חושב שכן, ג'ורי פה? אני לא ראיתי אותו. יש לנו... בכל אופן, מי שמכם זוכר, אני רוצה להתחיל את זה באווירת החריזה העתיקה שהייתה פעם, ומי שלא זוכר, אני אזכיר לו. אני מצביע לחיים ואני אומר, עד האחוי. מי שזוכר? נו, מולה.
מנואל? מנואל לאטו. מנואל לאטו, נכון. אני אספר את זה לקהל, מפני שזה היה אחד משעשועי החריזה שהיו חביבים פעם על האנשים בפלמ"ח, וג'ורי למשל היה ספץ גדול בזה, ואני זוכר את אחד החרוזים שלו, המשוגעים קצת. הוא היה שם את הלפה שלו, את היד שלו, על אחד האנשים, והיה אומר עד האחוי, וכולנו היינו שואלים, מנואל לאטו, מאיפה הוצאת אותו? והוא היה אומר, נאמר, מן הקצה, וכולם היו שואלים, הוא שוב טעם אתו, ומה אכלת אותו? והוא אמר, מן הקצה, וואלה, רחבו עליו עד ששברו לו את עצם העצה. אז הנה, אם אני אעשה איתכם יחד את התרגיל הזה, לגבי חיים, עד האחוי, וכולם, מנואל לאטו. עד האחוי, מנואל לאטו. מבית סבא וסבתא, נאמר, שוב טעם אתו, שוב טעם. וואלה, תענוג לשבת עם חיים חפר ועם כולכם יחד בצוותא. חיים, אתה יכול לענות בחרוז אחד. חד האחוי. מנואל לאטו. מעין חרוד. ושוב טעם אתו. מה אני אגיד לך, דן, כל הכבוד. במשך פחות או יותר 30 שנה כתב חיים למעלה מ-1,000 פזמונים שמחציתם פחות או יותר מבוצעים ומשודרים עד היום. אני חושב שזה באמת הישג מדהים.
את האינפורמציה אני קיבלתי מהאקום שמשלמת לו תמלוגים כל חודש. חלק משיריו של חיים הפכו לשירי עם ולנכסי צון זהב בערבי שירה בציבור, במסיבות ומדורות שסביבם שרים שירי נשמה. לא רק בני דורנו שרים אותם עד היום, אלא גם תיכוניסטים שחלק גדול מהם לא יודעים אפילו מי חיבר שירים יפים ואהובים כמו הפגישה ורותי, יצאנו את, הפינג'ן, שושנה, אין אפשר, היו זמנים, התקווה. שימו לב, ופה אני אקרא בדיוק, שימו לב לרשימה המכובדת של הזמרים ששרו ושרים את שיריו. יפה ירקוני, שושנה דמרי, יורם גאון, אילנה רובינה, בומבה צור, אריק לוי, שושיק שני, יוסי בנאי, שמעון ישראלי, רבקה מיכאלי, דליה לוי, ריקה זרעי, מתי כספי, אריק איינשטיין, אורי זוהר, זיכרונו לברכה. לא, בתחום הבידור אני מתכוון, לא. אני חושב שאין בארץ זמר שלא שר את השירים של חיים חפר, חוץ מאבא אבן אולי. ומה עם הלהקות? להקות, הצ'יזבטרון, כל הלהקות הצבאיות, כמעט בלי יוצא מן הכלל, בצל ירוק, רביעיית המועדון, שלישיית גשר הירקון, הדודאים, הפרברים, החלונות הגבוהים, התרנגולים, הגשש החיוור, אין להקה או קבוצה בארץ שלא שרה את השירים של חיים. חוץ ממקסימום מכבי תל אביב. אבל זה גם כן לא בטוח. נדמה לי שאול סיפרי מופיע עם רותי במסיבות. טוב, אלף פיז... רותי שמע או תמי? אלף פזמונים, רבותיי, הכוללים בערכה גסה 15,000 חרוזים. זה באמת לא פשוט. אני מצאתי חרוזים שחיים היה משליך לפח ברחוב גוטליב בהרבה פזמונים שהגיעו למסעד הפזמונים. אני אף פעם לא הבנתי למה פזמונאים, ואני לא אזכיר שמות, מה הם מחטטים בפחי ההשפעה של חיים? טוב, חיים, אתה דיברת מספיק, אני חושב שהגיע הזמן לשיר עכשיו. בבקשה, כן. שוב נציג לכם הערב, נא הקשיבו לב אחד על גישה אשר עוד תתקיים אי פעם ויהיו באיציק חשב העקרות מבבל וואד ותהיה איתו גם רינה חי הרעם ואולי לשם יבואו עוד פרימטים בהמון ואולי תהיה גם נומצ'ה ועקיבא מגלעון ואולי אך מי יודע? הנה הנה הם באים המקום דרומית לגת בקילומטר ה-70 גלירה הקדישה, הקדישה שקדול ורקע המשניים דורות נשמע את כבר העולם ואיזה לא ראינו מזמן בלב משהו מתעורר, משהו מתעורר ואומר ניתוקים ופתאום הקדישה ארוכה מיני איתי כחש הטוב שבאת, מה נשמע שם על ההר? כך, לא רע רק רינה קצת מבולבלת, כל היום היא מדברת על מסע אל המדבר. המדבר נגמר מזמן! נו, מילא, מילא. מה נשמע? ספרי לי רינה, אך עשי זאת בקיצור. עד כמה שתקורי, עשו באלף בדיבור. מה חשוב? מה את צורגת? מה שלמה של הריף קהר? היא עזבה את יוס כאבן. שש שנים הוא כבר נגמר? שש שנים זה... אמפי שעה, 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 אמפ
את תזכורת שרוליק טרה? שנשך את המצרי. שבמקום ריבה אכל משחת נעליים? זהו זה, ואיך נלחם? הוא בריא. מה? מתי? אחרי ההיא נראה מתי? כן, הייתה תקופה של חבר'ה. זה חבל שזה נגמר. והיום בעיר הנגב רחובות יש וכיכר. בוא כבר נמהר שנפסיק לשבת. מה תרוצו? נו צריך את הפסקוטים אוקי לא תראה אלה היו דבורלה וחנן גולדבלט ומיקי קם וגדעון שב ועבדה איתם נעמי פולני. חיים, ברשותך אני רוצה להזמין את המפקד שלנו לשעבר ואת המפקד לשעבר של הפלמ"ח שעבר, יגאל אלון, בבקשה. יגאל, אם יש לך איזה נאום ברכה קצר מיד בשביל להתחיל את השיחה, נאום ברכה קצר לחיים, אני מוכן לא להתערב, זה יהיה לי קשה, אבל אני מוכן לא להתערב. לא ברור מה זה לשעבר, אתה טעון הסבר מה שאמרת. אתה היית פעם מפקד שלי, זה לשעבר. כן. נכון? הפלמ"ח גם כן עבר, זאת עובדה. אבל הסמכות נשארה, וזה העיקר. לגבי חיים. אני מוכן להסתפק בחיים. בסדר גמור. אז יגאל, מתי אתה בעצם ככה, כדי להתחיל מההתחלה, מתי הבחנת בחיים? אני לא מתאר לעצמי שזה היה באחד מהמסדרים, מפני שחיים היה בין, לא היה בין הגבוהים, נאמר. אבל מתי הבחנת בחיים בפעם ראשונה? לא, אם אתה זוכר, באמת. אם זיכרוני אינו מטעה אותי, פגשתי באופן אישי. כן. בחיים, בפעם הראשונה ב-1944. הוא היה אז בחוליה שעסקה בהברחת מעפילים מעבר לגבולות סוריה ולבנון. מה שנקרא היה חוליה, אז באותו זאת. זו הייתה חוליה לא גדולה, אשר הוא היה, אם אני אומר, טוראי פשוט בה, אבל עם רוח. אבל מה גרם לך לכך ששמת לב אליו בכלל? הוא לא היה היחידי בחוליה. קודם כל, החוליה ריתקה את תשומת לבי, כי היא עסקה בנושא חשוב מאוד, בתקופה ארוכה מאוד, והכרתי כל אחד באופן אישי. היו זמנים שהמפקדים הכירו את החיילים. כך היה הזמן ההוא. אחרי זה נתקלתי בפזמונים הראשונים שלו, דיברו אל ליבי, והנחתי שהם ידברו גם אל ליבו של הפלמ"ח כולו, והחילונו נפגשים לעתים קרובות יותר. זה בדיוק שאלה שבאמת רציתי לשאול אותך, באיחור של 30 וכמה שנים, אני רוצה להבין, למה אתה הודעת בכלל את חיים לכתוב זה א', ולמה נתת לו להקים את הצ'יזבטרון? האם אתה ראית בזה חלק מענף ההסברה, מעין להקה של פוליטרוקים מזמרים? מה היה ההיגיון שבזה? לא היה דבר שעשיתי, לא היה בו היגיון. אבל הייתה פגישה מקרית. אתה שמת לב שלא אמרתי שום דבר. לא התערבתי, זאת אומרת.
רגע, מה שתתערב פחות יהיה יותר טוב הערב. לא, ברצינות. זה היה, אם אינני טועה, בינואר 1948. מלחמת השיירות בין תל אביב לחלקי ארץ מנותקים הייתה בעיצומה. יום אחד נפגשתי עם חוליה של מבטיחי השיירות לירושלים. וביניהם היו גם חיים חפר, מאמי פולני, ושייקה גולדשטיין, לימים שייקה אופיר. לא היה ספק שיחה על המלחמה, ספק מפגש ספרותי, תרבותי, אומנותי. והנה הבריק בראשי רעיון, לקחת את הלוחמים הללו, שכולם היו ביחידות של איגוד השיירות, ולהקים בעזרתם להקה צבאית. הערכתי שלהקה כזאת יכולה לעזור בטיפוח המורל. בו במקום שאלתי לדעתם, כולם התלהבו. נתנו תשובה חיובית, הציגו תנאי אחד, שגם אם יהיו להקה אומנותית, ישותפו בחלק הצבאי של הפעולה. כמובן שהסכמתי. חיים חיפר הוציא קופסת סיגריות מכיסו, דובק 10, וכתב צ'ז בטרון, אז נולד השם. אני הוצאתי פנקס, עיפרון, מסרתי לו פתק לקצין התרבות של הפלמ"ח זובבל גלעד, העמיד לרשותו 10 לירות לקניית אקורדיון. כך נולד הצ'ז בטרון. אני רוצה להתחיל לשאול שאלה אולי קצת יותר קשה בינינו לבין עצמנו, יגאל. מה יצר הפלמ"ח שתנועות נוער אחרות או ארגוני מחתרת אחרים לא יצרו? הפלמ"ח היה צבא מתנדבים. לא התקבל בו חבר או חברה שלא התנדבו מרצון. גם הלח"י ושטרן היו מתנדבים. כן, אני אינני עוסק במחקר השוואתי בערב קצר זה. שנית, הוא היה צבא עממי, למור שאף להקיף בשורותיו כמה שאפשר יותר אנשים המסוגלים לתרום ללחימה. שלישית, זה היה צבא, לא מסגרת מצומצמת, לא רק מחתרת, וזה ודאי היה עניין משותף גם להגנה, והפלמ"ח היה הזרוע המגויסת של הפלמ"ח, של ההגנה. המשותף להגנה, לאצ"ל וללח"י היה שכולם היו במחתרת. אבל ארגון ההגנה היה צבא עממי שהקיף את כל היישוב בארץ, פרט למעטים שהלכו לארגוני הפורשים, והסרה באופן מוחלט למרותן של הרשויות הדמוקרטיות שנבחרו בתנועה הציונית. סלח לי, יגאל, אבל זה נכון, זה עובדתי, זה הרצאה עניינית, אבל אני רוצה לדעת ביחס לרוח הפלמ"ח, במה זה היה שונה בכל זאת מתנועת נוער, המחנות העולים, הנוער העובד, או ארגון מחתרת כלשהו? לזה אני מגיע. הרצינות של החבר'ה, למרות גילם הצעיר, הייתה רצינות של צבא מאומן למבצעים נועזים בנסיבות קשות, וההסתכנות הייתה כמעט ודאית. אבל הייתה רוח תנועתית בצבא הזה. המשמעת שהייתה חזקה מאוד, הייתה מבוססת יותר על ההכרה מאשר על המחבוש, ואת הביטוי הזה אפילו לא ידענו בימים ההם. העונש הכי גדול שיכולת להטיל על פלמחניק זה לא להטיל לו לצאת לפעולה, או חלילה לגרש אותו מהחיל. זה היה צירוף מופלא של צבא רציני ותנועת נוער חלוצית, ואומנם כל גרעיני ההכשרה של תנועת הנוער החלוציות התנדבו לפלמ"ח, ואז יסדנו את השיטה שבעצם לפי הפועל גם הנחל בימינו, של צירוף של הכשרה להתיישבות ושירות צבאי. אגב, חיים חפר בעצמו היה חבר בגרעין הכשרה של המחנות העולים, וזו הייתה ההכשרה הראשונה שהתנדבה לפלמ"ח. נדמה לי שאחד הדברים המיוחדים באמת ושהיו הטיפוסיים לפלמ"ח, זה היה גוף שיצר את אשר הוא צרח.
פחות או יותר. זאת אומרת, לא יצרו בשבילו, א', גם מבחינה משקית, כלכלית וגם תרבותית, הוא ייצר את הדברים שהוא צריך, לא? השילוב של עבודה ואימונים יצר מצב כלכלי שב-14 ימי עבודה בחודש כיסה הפלמ"ח את כל קיומו, פרט לתקציב זעום מאוד שהועמד לרשותנו על ידי ההנהלה הציונית באמצעות מפקדת ההגנה, כדי לקיים את המנגנון המצומצם שהסתפק במועט. לא הייתה משכורת, היו רק הוצאות, גם הן היו צנועות. מההוצאות אפשר לחיות. בימינו כן, בימים הוא היה קשה. ודמי כיס קטנים מוגבלים מאוד. העסק הזה של הקמת הצ'יזבטרון השתלם לדעתך? זאת אומרת, היה מזה רווח רוחני, תרבותי. אתה דיברת על כך שהפלמ"ח סיפק את כל צרכיו. הוא סיפק, מסתבר, גם את צרכיו הרוחניים, לא בלי עזרת אנשי רוח, מנהיגים, אשר הוזמנו על ידי הפלמ"ח לכנסים שלו, לקורסים. למשל... רגע, זה לא היה הפוך, יגאל? לא היה איזושהי מין הזמנה סוציאלית? אתה אומר, הם הוזמנו לכנסים, אני חושב שלעיתים קרובות מאוד החומר שכתבו בלהקות, נאמר, הייתה מעין הזמנה סוציאלית, על זה צריך לכתוב, את זה צריך להדגיש. היה מוסד ששמו היה פוליטרוק, כן? בכל זאת, הכתיבה הייתה ספונטנית ולא מוזמנת. אל תשכח שמפקדנו הראשון, יצחק שדה, היה לא רק מצביא גדול, אלא גם איש רוח. הוא ייחס חשיבות עצומה לחינוך הרעיוני וגם לאומנות. והוא הדביק את כולנו בעצם בתחושה ובהכרה הזאת. אני נזכר שנתן אלתרמן, כאשר חיבר שיר בלתי נשכח, לכבודו של הפלמ"ח במלאת 7 שנים ליסודו, העיר גם להספקה העצמית של הפלמ"ח, גם בתחום הרוח, והעתקתי לי בית אחד שתרשה לי לקרוא אותו לא מן הזיכרון. מה נשאיר עליהם, מה נשאיר? הם עושים זאת יפה מאיתנו. בעצמם הם כותבים להם שיר, ואפילו ספרים כבר כתבו. זהו טיב הפלמ"ח, שאיננו משאיר כל מלאכה למי שלא משלנו. חיים חפר היה בנושא המלאכה. יופי, זה סיום יפה מאוד, אני חושב, לשיחה הזאת, אבל יש לי עוד שאלה אחת סופית בעצם, ואתה באמת לא חייב לענות עליה. אם כל כך טוב הכל זה היה, אז למה, יגאל, למה פרקו את הפלמ"ח? זאת הייתה שאלה שהפכה לשאלה קלאסית אחרי פירוק הפלמ"ח. אנשי הפלמ"ח התפזרו בכל היחידות, ובכל יחידה היה נמצא איזשהו פלמ"חניק. היו מביאים אנשים לסקירה פוליטית על המצב בין ברית המועצות וארצות הברית. בסוף יש שאלות, אז אבולאי שמי שהיה מצביע. למה, אוך, למה פרקו את הפלמ"ח? על זה יש לי דווקא תשובה ברורה, אבל לפני זה, אני מוכרח להודות בחטא אחד שחטאתי, שביקשתי מחיים ומהצ'זבטרון, אם רק יוכלו, לחבר שיר במהירות של בישול נס קפה. וזה היה השיר "היי דרומה", כאשר חטיבת הנגב של הפלמ"ח, יחד עם חטיבת גולני של לכיש, התקדמו בכיבוש דרום הנגב ואילת, וכך נולד השיר "היי דרומה" עם שתי מנגינות שונות שעד היום מתבלבלים ביניהן. יפה. ובאשר לשאלה ששאלת, למה פירקו את הפלמ"ח? לא, אל תענה ברצינות, אני יודע. אני אענה ברצינות. זה מקרה עין. זה צרות עין וקוצר ראות. תודה רבה, יגאל אלון. תודה רבה. אריק. אריק לוי, השחרור. לו נשב מול האש הבוערת, את כוכב מתנוצץ על משלט,
לו יזכור זה הגדוד הערב ערב את חייו שנתן למתת ובזורח השחר הראש האילן גם הזמר יפקח הראשי ועצום והגדוד שלך בקרבות התפילה כך ישיר את שירה השחרור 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 על כתפינו שובה מן הקרב השחרור השחרור ברמנו קבענו גלה התשובה שנתן את עיניו הרומס שנפל על פניו והפר שרצור חגמותיו ולילם על בועם ואפור כך שרים את שירת השחרור אז לוחם בן יוצאת בהיר עיניים אל האש התקרב ואמר השחרור העובר כאן הלאי הוא הבית העץ המדבר השחרור הניצב על ארץ אדם לא יגליע השער בידי המולך זאת תכלית השחרור שידי בני אדם מגינות על חייה בעת השחרור, השחרור על פתינו יובה מן הקרב השחרור, השחרור ברמנו קבלנו גלב התשומה שנתן את עיניו שלום אל שנפל לזנב ובנבר שרצו על מותם ונעלם על תואר ועבור כאן שרים את שירת השירות שבח לוחם ללא בית וגג השחרור לעולם לא ידרוך על טיפך אין דמם, אין כיסור, אין גופר בגל פן נהושיתי להם את ידם השחרור, השחרור על כתפינו שובה מן הקרב השחרור וחולם על פגישה רחוקה
כן אפשר, כי עוד ערב יבוא והשער יחרוק לו תומם, ועינייך יהיו כותבות כמו אין מלחמה בעולם. כן אפשר, כן אפשר, שיהיה זה פשוט כבר מחר. אפשר להתחבק ועצור, מחכה וחיזון כאילו פעם, וקורא מולי שנינו נשים, מקרבות, מדרכים ומסתם. אין אפשר כתיכון להיפגש במשלט או בדרך עפר. אין אפשר בין עשן ובין אש גם לחלום שהכל כבר נגמר. אין אפשר, אין אפשר, שיהיה זה פשוט כבר מחר. אין אפשר, ובקיץ לעבר, שהכל כבר נגמר. אין אפשר, אין אפשר, שיהיה טוב, חיים, אני חושב שהגיע הזמן להחליף כמה מילים לפחות על המעיינות, נאמר, שמהם שאהבת עוז לחרוז. עוז לחרוז? לא, עוז, אוקיי, יצא לי. עם תעצומות נפש שהוציאו את עם ישראל מהרפש. יצא לי, אתה רואה? למד משהו אצלי. טוב. חוץ מאלתרמן, שאני מתאר לעצמי שמשוררים רבים מאוד מתקשים להשתחרר מהשפעתו, אף אחד לא יכול היה לעבור ליד אלתרמן מבלי להתחכך בו ולקרוא חצי מהשרוול שלו. ואיזה איזה שירה, חיים, עד כמה שזכור לך, השפיע עליך בתחילת הכתיבה שלך? אני חושב שהתרגומים של שירת רוסיה, בכלל, הלו אנחנו בבית ספר תיכון בראשית 42 או סוף 42-43, אנחנו הגענו עד שניאור. יותר מזה המורים לא יעזו ללמד. כשאני גיליתי את אלתרמן, אז כבר הייתי אולי בן 20, בן 19-20, זו הייתה תגלית, חשבתי באמת שאני מגלה את אמריקה. זה היה איזשהו דבר שהסעיר אותי כל כך, ש... אני יודע, אני אולי אני קופץ על שירת רוסיה עכשיו, אבל אני פעם אחת אני לקחתי איתי את כוכבים בחוץ, וזאת הייתה נדמה לי כבר פעם שישית שהלכתי למצדה. זה היה בכלל איזה דבר נהדר, כל המסעות של הפלמה. דבר שרומם את הנפש, והיה באמת, הייתה תזונה רצינית מאוד. ושמה לקחת את כוכבים בחוץ? אני רציתי לקרוא שיר של אלתרמן, או שירים של אלתרמן, במקום שאף אחד לא ישמע אותי קורא אותם בקול רם. מה, בתל אביב אי אפשר היה לקרוא את זה? תשמע, כל המדינה, כל התושבים במדינה היו 600 אלף איש, ולא יכולת למצוא מקום שאתה יכול לקרוא את השיר הזה בקול רם, אלא אם כן אתה בהבימה. ואז אתה קורא לבד, אין אף אחד, שקט. ואני לוקח את הספר, ונדמה לי שאני הייתי, הלכתי אז, הייתי נספח, יאז... כבר אז התחלת להיות נספח. הלכנו איזה חמישה חבר'ה, שכל אחד מהם היה לו איזשהו תפקיד. היה שם בחור אחד, שתפקידו היה לבחור חלקות אדמה ישרות, משהו כמו 200 מטר, אולי המטוסים, הפייפרים שלנו, יוכלו לנחות שם במקרה של צרה. אז אני רואה בחור הולך, הוא לא סיפר לי שום דבר, הוא כל פעם היה זורק אבן הצידה, סלע הצידה, למה כדי שיהיה מקום לפייפר לנחות? אני הלכתי בתור, אני יודע, אני כבר התחלתי אז לכתוב משהו לפלוגת ת' וזה אמרו, קלמן אמר, אתה יודע מה, בוא תלך איתנו.
נשארתי מאחור, ואמרתי, חבר'ה, אני צריך, אני זקוק לצרכיי, וראיתי, כשכבר ראיתי את הפלוגה עולה איזה קילומטר מרחוק, וזה, פתחתי את הספר והתחלתי לקרוא בקול רם. מה קראת, מה? אתה זוכר את מה שקראת? עוד יותר, אני יודע, אני קראתי כמה שירים, אבל קראתי, לך עיניי היום פקוחות כפתאומיים, אלי שלי אני תמים, אני זוכר בראות השמש על המים, נולדתי לפניך תאומים. לא, אבל אתה דילגת לי על השירה הרוסית, ואני חושב שזה בכל זאת היה מקור השפעה רציני, בעיקר התרגומים של שלונסקי שהופיעו אז. שלונסקי, אלכסנדר פן, לאה גולדברג. מה, אני אפילו זוכר, אני חושב, מאבגני אונגין של פושקין, לפחות איזה שלוש שורות. רגע, איך זה מדריך? דודי מן המהדרין נאו ואח נפל... אלה משכב, עקף עליי, אכף עליי כי אכבדהו, יותר אני לא זוכר. וגם עשה בשכל רב, זה מעשהו לדוגמה הוא, אך אל עליון שימום נורא הוא, בלי הפוגות יומם וליל בידוע חולי לטפל. מה זה רק התחלה? רק היה לו סוף נהדר. מה מגונג נבט הדעת, לשכיב מרע הרנן לבב, תקן הקר למרשותיו, שמה מרפא הגש ברעד, להיאנח ולחשוב, טיפח נרוך אחר סוף סוף. ואני לא יודע, על הסיפור הזה שיגאל סיפר, שממש בדרך לירושלים הורכב הצ'יזבטרון, אתה מאשר את הסיפור? אני מאשר את הסיפור, ו... תראה, אני חושב שבפלמ"ח שמו באמת, שמו לב לעניין הזה של מה שנקרא תרבות, רוצה לקרוא לזה פוליטרוק, פוליטרוק, היה צריך באותו זמן פוליטרוק, היינו זקוקים לפוליטרוקים, אבל כך... בני מרשק על העירה. בני מרשק, למשל. זה לא היה בן אדם שהיה רק מתאים. האיש הזה במשך שלושה חודשים השתתף בירושלים ב-92 קרבות. לא מצאתי הרבה כאלה. הוא ספר. אנחנו ספרנו. אנחנו ספרנו דם. אנחנו ספרנו. למשל, רק בשביל לתת דוגמה סטטיסטית, אתה קודם השתמשת בסטטיסטיקה. היה קורס ממקפים בדליה. 10% מן... אני חושב שבר לב היה מפקד הקורס, נכון? אין. היית מפקד הקורס בדליה. 10% מהקורס הוקדשו לתרבות. לא חשוב מה, בסוף כבר לא היה מספיק תרבות. התחילו לדבר על מה המצב על אירה סטרלינג. כלכלה, כל מה שאתה רוצה, החבר'ה קיבלו השכלה עד כמה שאפשר. יוסקוביץ' בא לדבר על אלתרמן ועל מנגר. כל מה שאתה רוצה, ממש, אני חושב שאנשים הרגישו שבדיוק כמו הרובה, הבן אדם צריך לקבל גם קצת שכל לראש. לא, היה לנו פעם אחת בקסית, היינו באים לקסית ומרגיזים את בנימין גלאי ואת הסקציה של הרציניים בקסית. בנימין גלאי כתב שיר עצוב נורא, שנקרא היה סתיו. עצוב, כמו כל סתיו בחוץ לארץ, כן. וחיים ואני הדבקנו לו מנגינה. אתה זוכר? אני את זה, אני לא אשכח אף פעם, אני מוכן לבצע את זה פה ביצוע בכורה עם חיים. תשמעו. אבל יחד זה לשמור על קצב, חיים. סתיו עגום שוקק הדלף על פני עגלת המדמנה, הלילה לא ינבח שום כלב בין הירקות מול הלבנה. אבל אני רוצה ללכת ולא לחזור עוד לעולם, כי לי עצוב עם השלכת ומר לי מר לי עם כולם. טעתם עולה. לא, לחיים תמיד הייתה חולשה בלתי רגילה לטנגו. כל מה שהיה קשור, והוא רוקד טנגו, מה זה ולס, יוצא מן הכלל, יוצא לו. כי לא היה אף פעם בית לשבת, לי לא היה אפילו רחוב, אני הייתי מסתובבת ומשדלת
בתוך הנוף. לפועלים בים המלח באורון, תמיד הייתי כמו אמא טובה, אף כי הייתי היחידה שם בדרום, שלא קיבלה תוספת ערבה. כל זה מדוע, אין שם הייתי נחוצה, כן, זה ידוע, זה גורלה של הפרוצה החלוצה. ביום אחד פתאום הופיעה ניידת, והשוטר אמר, עלי, היו שלום, אדמת מולדת, בארץ נגב, ביתי שלי. עכשיו עצוב לבחורים במכתשים, אך בבית סוהר עצוב קצת יותר. חכו חכו כשאצא אל החופשי, על נוף הנגב שוב לא אוותר. כל זה מדוע, אין שם הייתי נחוצה, כן זה ידוע, זה גורלה של הפרוצה החלוצה, זהו. עוד בגולה תמיד נמשכתי אחרייך, והנה באתי ונשקתי את פנייך, כעת בחולם לב השיר עונה אלייך, זה טנגו אימא, אדמה. אוי אדמתי ועוד צעיר אני בעלם, ועצת שירה שמעתיק יהו שלם, במחרשתי חרשתי בך פוצחתי צלם, זה טנגו אימא, אימא אדמה. חברים רבים בתוך חקר גילינו, עוד מן היום שבו כבשנו ועלינו, ועד היום הזה שירך אותך מדפינו, זה טנגו אימא, אדמה. חרקה פתולה היית תקעתי בך מחרשת, היד מצלי שלי היא אדמת מורשת, הרי ישר אלייך למה את חרשת, זה טנגו אימא, אימא אדמה. אני חושב שעכשיו צריך להתחיל את הערב. האווירה סוף סוף התחממה, זה על הכיפק, זה מזכיר לי באמת ערבים מיוחדים שערכנו פעם בחמם, וערב לא נשכח לסשה ארגוב כמובן. ואיך אפשר לא להזכיר את סשה ארגוב, את בונים שעשה הרבה עם השירים של חיים, וסשה שכתב, ווילנסקי שכתב, כולם פה בקהל. אז הסתכל על הירח, ירח כבר מוביל את הפרות מן המרח, וכלב רץ לו, רץ ונובע. שמע, עוד מעט נשתגע. חביבי, כך נראה הרחוב באמת. יאה, חביבי, כן ככה זה עוד מעט.
קצת נשתגע, בוא נשב קצת על הגורן. גולדמן את ביטוח סגר ויש דברים בגוקן, אכן האבא כבר עושה צורת, את אל תצאי לי עם בורן. יא חביבי, אכן הבת לא תשא כבר עם בורת, אם לקורקים אין פיננסים, למה הוא מביא להם יא כל יום שק מרנסים, אולי לגבר יש איזה שנס ככה לפתח רומנטי. יאה! חביבי, אך נראה החומר המתח, יא חביבי, ודאי רוצה לפתח רומנטי מו. יש למות לפרקים כוח, כמו שהוא רזת לו ידיים חזקות. אתמול הרים, מי הרים? את הפרץ של נוע, שמע כמו היה זאב רוע. יד אחד, לא היה זה אברוע, תסתכל על היריה, יד כבר מחזיר את הפרות מן המריה, וכלב רץ לו, רץ ונובע, שמע עוד מעט נשתגע. חביבי, אך נראה על חומר המסע, יא חביבי, כן ככה זה, עוד מעט נשתגע. אני הבאתי פה את כל הספרים של חיים, חשבתי שאם לא ילך אנחנו נקרא, פשוט. לא, אבל אנחנו עוד לא דיברנו באמת, לא אמרנו אף מילה על המקמות של חיים. משנת 1964 חיים פרסם בידיעות אחרונות 750 מקמות. אני ספרתי את המילים ואני הכפלתי, זה 240 אלף מילה. מתוכם יותר מה שספר הטלפונים. מתוכם 18,750 חרוזים. 18,750 חרוזי זהב. תארו לעצמכם, זה הישג בלתי רגיל, אני חושב. אני חושב שאם חיים היה מחזיק את החרוזים האלה בג'רה, מצבו היה טוב מאוד היום. בכל אופן, הוא יכול היה גם להוציא את האוצר מהבוץ. שלוש שנים חיים לא כתב מקמות, מפני שהוא היה נספח לענייני תרבות בקונסוליה שלנו בלוס אנג'לס. בלוס אנג'לס. כתב איזה 200 תזכירים, ואני בטוח שגם הם היו עם חרוזים. עניין של הרגל. חיים, אם אתה זוכר, זה בכל זאת, זה מקצוע כזה, כל שבוע לכתוב מקמה. יש לך איזה נושאים שאתה נגדם ככה כרונית ובאדם כרונית? אני לא זוכר שכתבת אי פעם טובות על דיין, נאמר, ואני לא זוכר שכתבת רעות על יגאל או על יצחק רבין. טוב, אני קודם כל מעריך מאוד את החברות, אבל פה ושם אני חושב שעקצתי את יגאל, אני מקווה שהוא סולח לי, הוא סולח לי, אל תדאג. ואני חושב שגם פה ושם גם רבין לא כל כך נהנה ממני. אבל עם דיין לא היו בעיות, כל הזמן היית נגד. עם דיין לא היו לי בעיות, גם עם אריק שרון אין לי בעיות, אני חושב שעם המבדל אין לי בעיות, אף אחד פי שפעם כתבתי מקמה בת בני עקיבא, אני רק חשבתי שהמבדל יישארו צעירים כמו בני עקיבא, וזה לא עזר.
תמימים כמו בני עקיבא. טוב, מתוך ספר המקמות של חיים, אני בחרתי מקמה, ביקשתי מאילי גורליצקי שיקרא מקמה שאני מוכן לחתום, אני חושב, על כל מילה שבה, גם על החרוזים. אילי, בבקשה. חיים. התבוסתנים והנוער. הם אינם מאמינים שיכול להיות אחרת. הם בטוחים שנידונו לחיות עד סוף ימינו על החרב. הם חולמים את גאולת הארץ בטנקים מסתערים בכפרים הרוסים. הם רואים אותנו רבים מן הסינים, מתוחכמים מן האמריקנים, נחושים מן הרוסים, ועם העולם כולו נגדנו, בשביל מה יש לנו מטוסים? הם הלאומיים כביכול, הם זקופי הקומה כביכול, הם הגאים והרמים, הם אשר על כבוד ישראל מדי יום בעיתונות נלחמים. הם המעדיפים את קינת דוד על פני חזון אחרית הימים. הם אשר אינם רואים קץ למות אבות על בנים, הם התבוסתנים. היום הם דואגים לנוער, כך הם דאגו לו תמיד. הם הסיעו לו עצות של מנהיגים ועצות של מורים ועצות של ידיד. בין המלחמות הוא היה דור האספרסו ודור הדיסקוטקים ודור השערות הארוכות. בין המלחמות הוא לא היה ראוי ולא היה ציוני והיה שווה מכות. אבל במלחמות, כאשר היה מונח בשורה דוממת על האלונקות, היו הם הראשונים להלל אותו ולהנציח ולבכות. ואיזו מהירות הם הספיקו לאמץ את הסוררים האלה לבנים, כן הם, הם התבוסתנים. והיום שוב הם מנסים ללמד את הנוער אהבת המולדת, והיום שוב הם רואים בשאלותיו ובתהיותיו רוח זרה ובוגדת. כן, הם מנסים ללמד אותו את אהבת הארץ וגאווה לאומית ורוח בריאה. הם, שרובם לא ראו מעולם רכס הרים ושומרון אוטל בגולן לעת שקיעה, ואשר מכירים את הגאיות והמדבריות לכל היותר מקריאה. הם, הסוחרים בעין תחת עין ובשן תחת שן כחנוונים, הם, התבוסתנים. אנחנו מכירים את הנוער בתל אביב, בקריית שמונה, באילת. הוא אוהב את הארץ, זה פשוט, זה ברור, זה מוחלט. הוא איננו חייב למסור לאיש דין וחשבון כמה זה אכפת לו, וזה אכפת. הוא אוהב אותה בדרכו הוא, באלף צבעים וגוונים, ובאלף שריקות, ובאלף דרכים, ובאלף כיוונים, אשר אנחנו, בני הדור האחר, בקושי מבינים. הוא אוהב אותה על אף שמנסים ללמד אותו ולתת לו ציונים, הוא אוהב אותה על אף שמנסים לאלף אותו ואת חבריו ללאומיים ולציוניים, והעיקר, הוא אוהב אותה על אף התבוסתנים. אל ענן אמרי חזב הרוח, אני זוכר בת שברק אותה, ואת עם העיר המטוס ינוע, אולי כוחה נשבע כי לא ישכח. ימים רבנו, הן ניתח אנחנו, בהפגצה בברד הכדורים, אל ברכתנו, לתמים שלחנו. Come on, my God. Thank you.
הלגים גורד ועוטר את העם, והבן מיילל בגנים. במשעול הקלון היורד אל הכפר, שוב נועדת כיתת הגנים. במשעול הקלון היורד אל הכפר, שוב נועדת כיתת הגנים. התרמיל על גבינו חייד במטען, והדרך עכשיו את השירים. עוד 3 קילומטר מלא שיח חבלן, ועדיין תפר דינמי. עוד 3 קילומטר מלא שיח חבלן, ועדיין תפר דינמי. קחו אותי בחזרה ל-48, לשנת תש"ח, אל יום קרבות, חלקו זכור, חלקו נשכח. קחו אותי אל נעוריי, שנשארו במשלטים עם פרח החצב, אל מסעות הלילה עם תרמיל חומרי הנפץ על הגב, אל שנת חיי ההיא, שנמדדה ברגעים. אל קריאות ההתפקדות שלאחר אבחת המקלעים, אל הלמות לב הגששים ההולכים ראשונה, אל שעת טרם הקרב המוזרה והשונה, אל הבוקר בו חצינו את מי הנחל הקר, אל הקיץ המתעלף מול מסוכות הצבר. קחו אותי אל הזריחה השוצפת פתאום נוף קדומים, אל רעי הנשענים על רוביהם רדומים, אל הידיים הסרוטות, לאישונים האדומים, אל הנערות אשר עוברות בשקט בינינו ושואלות בעיניהן מי ישנו ומי איננו. קחו אותי חזרה ל-48 לשנת תש"ח, קחו אותי למשפחה שלי שלא אשכח. יותר מכל אני זוכר בפלמ"ח את הגדוד השלישי, באותו ערב בסרפנד, באור דמדומים בלתי ממשי, הנערים יושבים באוטובוס בטרם היציאה, והם מביטים בנערות עוד רגע, עוד שנייה, והן עומדות בסרפנים הארוכים, מתרוממות על בהונות, ולוחצות את ידי אהוביהן מבעד לחלונות. ועוד משפט אחד, ועוד מילה גנובה, והכל נראה כמו תמונה מתוך איזו מלודרמה עצובה. ונערה אחת אומרת, ועד היום נצבט לי הלב, דחילק, קח את השוקולד, אולי בלילה תהיה רעב. והוא נכנע ולוקח, והחיוך על פניה רחב, כאילו ממש ברגע זה היא הצילה את חייו. והאוטובוסים עוזבים ללא קול, כמו בחלום. ואני זוכר, אף איש לא נופף בידו לשלום. יותר מכל אני זוכר בפלמ"ח את הפורצים, את חבריי האמיצים, את חבריי הרצוצים, את הפרשים החשופים של משורייני הסנדוויץ' השרים בכל נצרד, וכשנמות תקברו אותנו בהרי באבל וואד. אך הנה עולה השיירה אל עיר הנצורים, וערב פסח בירושלים, והתריסים סגורים, והפחד מהלך אימה בלבבות, ואין נפש חיה מהלכת ברחובות, כמו מלאך המוות מבקר בעיר. ואז, פתאום, התחילו החברים שלי לשיר. הם שרו לקירות, הם שרו לתריסים, הם שרו הימנונים ושירים גסים, עד אשר ראו הם איך לאט לאט נפתח פשפש בדלת, אשנב קטן, חרך, ואז כמו התרומם מעל העיר הזאת מסך. החלונות נתמלאו אנשים, הרחוב התעורר ופרח, ומישהו, כך מספרים לי, שמע אברך צעיר ורח אומר, ברוך אתה שהביא את הפלמ"ח. הנה אני חוזר, ושוב חוזר לשנת תש"ח,
למשפחה שלי אשר איני רוצה כי תשכח. חוזר איתם אל מלחמות הזעם והאחרון. זוכר כיצד הלכו לקרב ראשון, כמו לקרב האחרון. תמיד אני חוזר, תמיד חוזר לשנת תשח, למשפחה שלי אשר איני רוצה כי תשכח. אני רוצה להודות לכל החברים ולכל הקהל שעל הערב הזה היוצא מן הכלל והנהדר, צריכה, הנהדר והיוצא מן הכלל, חרוז יותר טוב, בטח. ומי אני שדין יחרוץ על ההנחיה שלך, ידידי דן בן אמות? אדוני! ואני לא אתן לך ציונים. חרוץ! הבנו, הבנו, הבנו. הבנו, לא חשוב. לא מוכרח להיות חרוץ. חרוץ! אם הקהל הזה יכול היה אותך ערב אחד לסבול, אז הוא יודע שציונים זה באמת לא הכל. יפה. יפה. ואני רוצה להודות לכולם מלב הקרב שאני עדיין חי ועושים לזכרי ערב. יוצא מן הכלל, על הכיפה. זה היה יופי. אני חושב... אני, זה נותן לי רעיון, אולי אנחנו עושים סיבוב בארץ עם הערב החד פעמי הזה? לא יודע, היכל התרבות, בענייני האומה, האצטדיון, כמה מקומות אינטימיים כאלה, כדי שיצא לנו גם משהו מהערב הזה.